טוב, אנחנו פה נותנים שירותי ביוב, פתיחת סתימה מורכבת וקשה מאוד. ילדים פה חיבלו בביוב, שברו לפה, שפכו לפה דברים. תראו מה הולך פה בפנים, שאלוהים ישמור ואחותו. עם כל החרקים האלה, לא סובל את הג'וקים האלה. תראה, עשינו להם הדברה, פגענו להם בקן. גרמניים, אמריקאים, מכל הסוגים יש פה, בני 1000. וואו, עליהם איזה כוח יש להם. באמת הם חזקים. אלה הכי בעייתיים, אלה יש להם תנגודת לחומרי הדברה. הם צאצאים של תקנים שרוססו עם כל סוגי הדברה, כל מיני סוגי הדברה שונים במקומות שיש בהם מטבחים, מקומות של מסעדות, קונדטוריות, בתי מאפה, בתי אירועים. תראה איך הוא יוצא, זה מגעיל, הוא יאללה, אני לא אוהב את הג'וקים האלה בכלל. אנחנו פה עשינו הדברה שנוכל לרדת למטה ולהרים את כל הפסולת הזאת של הילדים. נתחיל עם הפסולת הקטנה, שאחרי זה אם תהיה לנו יציאה של מים אז הכל יזרום, יישאר רק הגדול, את הגדול נוכל להוציא. נשאיר את הפסולת הקטנה לצורך העניין, יכול לזרום לנו לתוך הקו, לעשות לנו פה צרות וצרורות. אז אנחנו מתייחסים לזה, מתחילים עם הפסולת הקטנה ולאט לאט יותר גדולה ויותר גדולה. אחר מכן ניתן מחץ מים עם המשאית שלנו פה עם רחלי, לבריכה לבריכה, נסגור את הביוב, נחזיר את הצוואר, נאמר שלום יפה ונמשיך ללקוח הבא שלנו. צוות שניר, אריה, ארתור ועופר, צוות שירותי ביובית חירום, 24 שעות ואינסטלטורים, נותנים שירות בכל חלקי הארץ במחירים מוזלים לחברי פייסבוק. עובדים על זה אחי, יש פה כן שיש פה הרבה ג'וקים, אבל זהו, כמעט נגמרו, כולם יצאו.